בפרשת ויקל אנחנו קוראים ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת. במראות הצובות אשר צבו פתח אוהל מועד. כלומר, הכיור הוא נעשה מנחושת, וממה הוא היה עשוי? מאיפה הייתה הנחושת? במראות הצובעות אשר צבו פתח אוהל מועד. מה פירוש הפסוק הזה? אומר רש"י, זה לקוח במדרש, מראות הצובעות, בנות ישראל היו בידן מראות שרואות בהן כשהן מתקשטות, ואף אותן לא עיכבו מלהביא לנדבת המשכן, והיה משה מואס בהם מפני שעשויים ליצר הרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל, כי אלו חביבין עליי מן הכל. ובכן, משה קיבל תרומה מנשות ישראל. מה נתנו? מראה. מראה. המראות של פעם לא כמו של היום. זה לא היה מזכוכית. מה זה היה? זה הנחושת שמרקו אותה מאוד, ואם שמו אותה מול השמש, אפשר לראות את הצורה של האדם. זה כמו מראה. ולמה האישה צריכה את זה? להתקשט, להתייפות. משה לא רצה לקבל את זה. לא רצה. למה? כל העסק הזה זה יצר הרע. להתייפות, להתנאות, תאוות. בית המקדש, להביא דבר כזה, לא מן הראוי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל. כי אלו חביבין עליי מן הכל, מכל התרומות שכולם הביאו זהב וכסף ונחושת, כמו שקראנו בתחילת פרשת תרומה, 13 חומרים לעשיית המקדש, זה הכי חביב. למה? שעל ידיהם העמידו אנשים צבאות רבות במצרים. כשהיו בעליהם יגעים בעבודת פרח, היו הולכות ומוליכות להם מאכל ומשתה ומאכילות אותם ונוטלות המראות, וכל אחת רואה עצמה עם בעלה במראה ומשדלתו בדברים לומר אני נאה ממך, ומתוך כך מביאות לבעליהם לשם תאווה, לידי תאווה, ונזקקות להם ומתעברות וולדות שם, שנאמר בשיר השירים, תחת התפוח עוררתיך. וזהו שנאמר במראות הצוות. ונעשה הכיור מהם. אם כן, נתבונן בפרשה רבותיי. יש כאן דברים מאוד מאוד עמוקים וחשובים. קודם כל, שימו לב, זה הדבר היחיד שכתוב מאיפה הביאו את החומר. השתמשו בכל החומרים. תגידו, כתוב מאיפה עשו את הזהב בשביל הכפורת? אם זה בא מטבעות, או מנזמים, או מצמידים, לא כתוב. מהביאו את כל החומרים? לא כתוב. הביאו חומרים. מסרו אותם לבעלי מלאכה ועשו מה שצריך. את הטבעות ואת הנזמים הטיחו וייצרו את הכלים שצריך, את הנחושת הטיחו, לא יודע מאיפה היא באה, ועשו מזה מה שצריך. רק כאן, ביחס לכיור, כתוב מאיפה בא החומר גלם. חומר הגלם בא ממראות, מראות של נשים. למה רק כאן זה כתוב? מראות עצובות. רש"י עמד על הנקודה הזאת. רש"י לא כותב סתם מדרשים וסיפורים, אלא אם כן זה נחות לפשוטו של מקרא. זה מה שהיה קשה לרש"י. למה כאן כתוב מאיפה בא החומר? מה זה רלוונטי?
ואז בא רש"י והביא דברי חז"ל. משה לא רצה את זה. למה לא? לא מתאים. נכון, אישה צריכה מראה, בסדר, זה מותר. אבל זה לא מריח טוב. בית המקדש קודש, עבודת השם, הכל רוחניות, הכל טהרה, הכל קדושה. לעשות כיור מדברים כאלה, לא מתאים. לא מתאים. אומר המדרש, עם ישראל חי באותה תקופה במצב מאוד קשה. הבידו אותם בפרך, בעבודה קשה. אנשים בוזו, עונו, הושפלו, הוקו, הכל. הגברים היו מדוכאים, ממש. אדם כזה אין חשק לכלום, לכלום. אין לו לא כוחות גופניים, לא כוחות נפשיים, לא מעין אותו כלום. אותן נשים דאגו, מה יהיה עם כלל ישראל? מה יהיה עם האומה הישראלית? היא תלך לאיבוד? אומר המדרש, לקחה אותה אישה אוכל, מטעמים, להביא לבעל, לחיות קצת נפשו, אבל לא רק זה. לקחה את המראה וראה לו, בוא נראה את שנינו. אני יפה, מה אתה? כלום, אני יותר יפה ממך. וכל זה כדי לעורר אותו, לגרות אותו. כן. למה? ומביאות אותם לידי תאווה, ומתעברות ויולדות. כל הכוונה שלהם הייתה קיום של האומה הישראלית. כל. יכול האדם לקחת דברים שקדושה. אומר התנא, אל תעשה את התורה קרדום לחפור בו. ואדם יכול לגדל זקן ופירות ושטריימל ולבוא שני תפילי, כל הדברים שאתם רוצים, אבל זה לא לשמה. זה לא לשמה, קרדום לחפור בו. ויכול אדם לקחת דבר כל כך גשמי, כמו מראה, כל כך תאוותני, כמו איש ואישה, ולעשות בו את הדברים הכי קדושים בעולם. הכי קדושים. בשביל זה שימו לב, המילה קדש והמילה קודש, שתי מילים מאוד מאוד דומות. מאוד מאוד דומות. קדש זה שיא הטומאה, קודש זה שיא העלייה. האותיות דומות, ניקוד קצת קצת שונה. קצת קצת. אם כן, משה רבנו לא ידע את זה. הלא הפסוק אומר, האדם יראה לעיניים. ולמי נאמר הפסוק הזה, האדם יראה לעיניים? הקדוש ברוך הוא אומר את זה לשמואל הנביא. שמואל הנביא. שאמרו חז"ל שהוא שקול כנגד משה ואהרון. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. גדול שבנביאים. הוא רצה לבחור באליאב למלך, אליאב בן ישי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, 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 מהסתיו. בחוץ הוא נראה יפה, אה? צדיק וקדוש עליון, אבל בפנים יש כתם מהסתיו, יש לו גאווה בלב. כלומר, אין איש שיכול לראות מה בתוכו. משה רבנו רואה ראי, רואה מראה. מה היא מזכירה? מה עושים בה? גשמיות, תאוות, יצרים. מזה לעשות את הכיור? לא. הביתה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר לשמואל, לא, לא. אלה חביבים עליי ביותר. מכל הכסף וכל הזהב וכל מה שהביאו, ובן אדם, מה לא עשה להביא לבית המקדש? שבע טבילות טבל לפני שהביא איזה חפץ לקודש הקודשים? לא, לא, אלה חביבות עליי ביותר. אלה. הנשים האלה הצדקניות, אין להם לב טהור. זה לא פשוט, רבותיי. האישה הזאת הייתה צריכה לרצות להתעבר פחות מהאיש. זה לא קל. זה לא קל לאישה להיות בהיריון, ועוד
שישה בקרס אחד. אנחנו גברים, בעולם לא נדע מה זה. הסתובב תשעה חודשים עם שישה בקרס אחד, כל אחד מאיתנו מבין שזה לא דבר כאן. והאנשים האלה רצו את זה. ומה יקרה איתם אחר כך? הורגים אותם. עם בנו ועמיתם אותו. כל הבן הילוד היורה תשליחו. יכול להיות צער יותר גדול לאישה מאשר לראות שהורגים לה את התינוקות בעיניים? אין, לא יכול להיות. עוד לא ברא השטן. והאנשים האלה הסכימו. למה? אולי מכל השש, החמש, יצא אחד משהו, יצא משהו של הכלל ישראל. אלה חביבין עליי ביותר, אומר הקדוש ברוך הוא. אני יודע מה בלב שלהם. רק אני יודע. רק אני. אומר הנביא ירמיהו, עקוב הלב מכל, ואנושו, מי ידענו? אני השם חוקר לב, בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכיו וחרים על עליו. אף אחד לא יודע מה יש בלב של השני. וגם לא האדם עצמו. אף אדם לא יודע מה מתחולל בלב שלו. זה נקרא תת מודע. תת מודע. יש עולם סמוי. ורוב המעשים של האדם מונעים על ידי התת מודע ולא על ידי המודע. מי ידענו? מי ידענו של הנביא? מי ידענו פרושה אף אחד? אף פרוש גם אתה לא יודע. מי ידענו? אני ישים. רק הוא. אין מלאך, כתוב בתוספות מסכת ברכות, שגם מלאך לא יודע מה בן אדם חושב. וזה הפסוק המפורש. אני השם חוקר לב, בוחן כליות. חוץ ממנו אין אף אחד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אלה חביבים עליי ביותר, אני יודע מה התחולל בלב של האנשים האלה. עזבו את הכל. עזבו את המאמץ, עזבו את הכאב, עזבו, התעלו מעל היסורים, התעלו מעל הבושה, מעל הכל. מה יהיה עם כלל ישראל? מה יהיה עם האומה הישראלית? פעם באיזו הרצאה לפני נשים פמיניסטיות, אז כמובן, מה תקיפו אותי? למה הם לא מניחות תפילין? למה לא נותנים לאישה להניח תפילין? למה נותנים לאלה בכנסת? תראה, גברת, מחילה מכבודך, אולי את יכולה להגיד לי כמה ילדים יש לך? יש לי ילד אחד, ושנמה אני, כמה יש לי שניים. זהו, אני לא מתכוונת להביא אותך, מספיק לי. אמרתי, אם את רוצה לעשות רצון השם, במקום להניח תפילין, במקום לקבל היום את הספר תורה, לא בשביל זה הוא ברא אותך, הוא ברא אותך להביא ילדים. אם את רוצה לתבוד השם, תביא ילדים. זה מה שהוא ברא אותך, את לא עושה. אותי הוא ברא שאני לא יכול להביא ילדים, אני זכר, לא נקבה. אותי הוא ברא בשביל להניח תפילין. אותי הוא ברא בשביל ללמוד תורה. בכל ביזנס, בכל עסק, בכל מפעל יש עובדים. את מזכירה, אתה מהנדס, אתה מביא את התה, אתה מפעיל את המחשב, אתה מנכ״ל. לא כל אחד עושה מה בא לו. זה עבודת השם. זה הנשים הצובות. ואתם הנשים הצרכניות, אמרתי להם. חוץ מלצרוח, אתם לא יודעות כלום לעשות. כלום. הנשים האלה, בדם ליבם, אמרו, אנחנו צריכות לשמוע את כלל ישראל, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. נגלו אבותינו במצרים. מסירות לכלל ישראל. אלה חביבים עליי ביותר. מה עשו מזה? את הכיור. בשביל מה הכיור? אומר הפסוק, בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו. כן, כהן שבא לבית המקדש חייב לרחוץ ידיו ורגליו לפני העבודה. ואם לא, זה עונש חמור מאוד.
מיטה בידי שמיים. חשבתי פעם, בשביל מה צריך את זה בינינו? מה הולך הכהן לעשות עם הידיים? לטפל בחולים? לא. מה הוא צריך ידיים סטריליות? לא. עכשיו הוא הולך לגעת בכבשים, עיזים, אני יודע מה, כל החיות. עוד דקה ידיים שלו מלוכלכות שוב. מה הולך לעשות עם הידיים? שחיטה, הזעה, הולכה, תוך דקה כל הידיים שלו מלא עוד דם. בשביל מה צריך עוד אותם? לא רבותיי, הסבר אחר. זה לרחוץ את הנפש. הגוף הוא כלי. כמו שהסביר רבינו חיים ויטל בתחילת שערי קדושה. הגוף הוא כלי לנפש. שבאנם נכנס לבית המקדש הוא צריך 10 אצבעות מלמד כנגד כל העולמות, 10 ספירות. באדם הכהן צריך לתאר ולקדש את עצמו. זה הקיום. ולא ימותו. המשנה, הגמרא, מסכת זבחים, דף ב', עמוד א', אומרת, אם כהן לא חישב מחשבה טובה, הוא חשב שבמה של ראובן, אבל הייתה של שמעון, קוראים לזה שינוי בעלים. הוא חשב שזה עולה, זה השלמים, שינוי קודש, הקורבן פסול. האמת הוא כשר, אבל קצת פסול. לא עלו לבעלים לשם חובה. ואם הוא חשב את זה על קורבן חטאת, פסול. פסול, גם על קורבן. יש מחשב רד יותר גרוע. פיגול. הוא חשב לאכול את זה חוץ לזמנו. פיגול ומישהו אוכל את זה חייב קראת. בחוץ לא רואים כלום רבותיי. אותו קורבן, אותה בהמה, אותה שחיטה. אבל ההבדל בין קורבן כשר לקורבן פסול שמיים וארץ. מי עושה את הכל? המחשבה. האדם יראה לעיניים, לא יראה כלום. משל למה הדבר דומה לרעל? אני יכול לשים 2 כוסות. הצבע של המים לא חשוב, אדום, ורוד, כחול, שקוף. אחד זה שם החיים, מיץ ענבים טהור, ואחד זה שם המוות. תתאם רק טיפה, קצת ציאניד יש בפנים, ועוד לפני שאתה שותה כבר אתה מת. מידי, אתה רואה משהו? לא רואה כלום. אבל מהות אחרת, מציאות אחרת. הכהן עכשיו הוא צריך לרחוץ ידיים ולהיכנס. אומר הקדוש ברוך הוא, כאן תרחוץ. הכיור הזה יעשה מהלב הטהור של הנשים הצדקניות, מהלב הקדוש שלהם. אלה חביבים עליי ביותר. דע לך, לא המעשה זה העיקר. לא מה שאנשים חושבים זה העיקר, האדם יראה לעיניים. מה שחשוב זה הלב, הלב, מה אתה מתכוון, מה אתה חושב, אותם נשים צדקניות, את דם נפשם מסרו לכלל ישראל, ככה נמדד האדם. זאת מסירות נפש אמיתית. זה היה לאותם נשים. אבל זה דרשו חז"ל. את הפסוק בהושע, במסכת נזיר. אומר הנביא כי ישרים דרכי השם. וצדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. דרך של השם. שני אנשים עושים אותו מעשה. אחד פושע, רשע, ואחד צדיק. מה המשל? משל לשני בני אדם שצלו את פסחיהם. אחד אכלו לשם מצווה, אחד אכלו לשום אכילה גסה. זה שאכלו לשם מצווה וצדיקים ילכו בם. זה שאכלו לשום אכילה גסה ופושעים יכשלו בם. כלפי חוץ לא רואים כלום. שם שני אנשים בליל הסדר, שני עם קפוטו, שני משחיים לי, שהם מתנדדים. אחד נקרא צדיק ואחד רשע. לשם מה אתה אוכל אותו? שמצווה. שקידשה מצוותה וציוונו על אכילת הפסח. שם ייחוד קודש אבריך ושחית. צדיק. השני אכילה גסה.
זלילול, בעברית פשוטה קוראים לי זלול. שפה העדינה, אצל חזל הכל זה שפה עדינה, נקייה, אכילה גסה. יש דיבור גס, יש אכילה גסה, יש נהגות גסה. פשוט. אבל ושניהם עושים אותה מצווה, שני עולמות. מי יודע להבחין? רק הוא. בוחר לב וכליות. שתי נשים משתמשות במראה. אחת טרפה ומאוסה ופושעת. ואחת צדקת וקדושה. מי ידמה לה לאותה אישה? מי ידמה לה? קודש קדוש. היא מתכוונת כוונה אחת והיא כוונה אחרת. תראו לכם, מויש הרבינו, שהרמב״ם קורא לו מבחר המין האנושי, לא קם בנבואה כמשה ולא יקום. הוא טעה. הוא טעה. אמר דבר כזה אי אפשר להביא לעבוד עש השם. רק כזה שיכול, לא, לא, לא. הם חביבים עליי יותר מהכל. המראות האלה. כל הכלל ישראל חייב את הקיום שלו לאותם נשים. אותם נשים צדקניות. שבזכותם עם ישראל קיים, ואף אחד לא ידע את זה. ומצד שני הפוך. אנחנו זוכרים את התנא, אלישע בן אבויה. גדולי גדולי התנאים, רבו של רבי מאיר, מה יכול להיות יותר מזה? מארבעה שנכנסו לפרדס לעומק סודות התורה. יום אחד עזב את הכל, נתן ביתה, קיצץ בנציות, חילל שבת בפרסיה. ככה מספר את הגמרא, המסרת חגיגה, דף י' עמוד ב'. וכמובן, השאלה מאוד גדולה, איך זה קורה דבר כזה? איך? זה דבר מוזר? לא מצאנו עוד טענה שזה קרה לו? הביא את הוספות במקום, במשכת חגיגה תדווה ועמוד א', את דברי הירושלמי. לכן בתלמוד ירושלמי מביאים דיאלוג בין רבי מאיר, תלמידו של אלישע בן אבויה, לבין אלישע בן אבויה. ושם הוא מסביר לו אלישע בן אבויה בכבודו ובעצמו, למה קרה מה שקרה. הוא מספר ככה, שמתי שעשו לו את הברית, אבא שלו, אבויה, היה מיקירי ירושלים, מהשירים הכי גדולים, הכי נכבדים. כך היה המעשה. אבויה אבי היה מגדולי ירושלים, וביום שבא למהולי, קרא לכל גדולי ירושלים ושיבם בבית אחד ולרבי אלעזר. ורבי ישוע במקום אחר. הם היו גדולי הגדולים. תלמידי רבי יוחנן מזכאי. מין דאחלי ושתי, שרין ומטפחין, מרקדים, אמרו, עד שהם לא עוסקים עכשיו, אוכלים, רוקדים, בואו, אנחנו נעסוק בדידן, רבי אלעזר ורבי ישוע. ישבו, נצרקו בדברי תורה, ירדה אש מן השמיים, הקיפה אותם. כתוב בגמרא, שאם לומדים בדרגה גבוהה מאוד, יורדת אש מהשמיים, כנתינתה. כמו מתן תורה היה באש, ככה מגיעים לדרגה הזאת. לכן, הבחינה של רבי אלעזר, רבי ישוע שלמדה היה אש, אש אמיתית שראו אותה בעיניים, ואש רוחנית. כמו שאמרו חז"ל על גדולי התנאים. אמר לו נבויה, אבא, נכנס לחדר פתאום, אבא, הוא אש! מה באתם לשרוף ביתי? נבל! אמרו לו, חס ושלום, יושבים היינו וחוזרים דברי תורה מתורה לנביאים, מנביאים לכתובים, והיו הדברים שמחים, שמחים כנתינתם מסיני, לא באש ניתנו. אמר רבויה, מה? הואיל וכך כוחה של תורה,
אם מתקיים הבן הזה לתורה, אני מפרישו. הבן שלי לא ביזנס, לא, לא עסקים, רק תורה. אם אפשר להגיע כאן בדורות שלנו דרגה כזאת, הוא ילמד תורה. ממשיך ומספר אלישע. ולפי שלא הייתה כוונתו לשמיים, לפי כך לא נתקיימו בו. אתם שומעים? כן, היות שאלישע שמסר את הבן לתלמוד תורה על חיידר, הייתה לו כוונה שהוא יגיע לדרגות. לא, לא, סליחה, זה לא, זה לא, זה לא צריך להיות ככה. ושיננת לבניך, צריך ללמוד, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו תורה מורשה. ללמוד תורה לשם עבודת השם, לא כדי להגיע לדרגות, לא כדי להיות גדול הדור, לא, לא. היה גדול הדור לא למד כדי להגיע לגדול הדור. ממש לא, והוא גם לא חשוב. אתם מבינו? אז כל זמן שהוא בדרגות נמוכות, זה עוד לא פגם בו. אבל עבר גבול. רבי חנינא בן דוסא אומר בפרק שלישים, פרקי אבות, אם יראתו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אם חוכמתו קודמת ליראתו, אין מתקיימת. אם מעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אם חוכמתו מרובה מעשיו מתקיימת. בדרגות הגבוהות האלה, כבר הוא לא היה חסין. הוא נפגע. למה? לא אצלו, תראו לכם איפה. המחשבה של האבא שמסר אותו ללמוד תורה בפנים, אנחנו היינו מתגאים בדבר כזה. ואדם מוסר את הבן שלו ללמוד תורה, לא ביזנס, לא עסקים, לא כסף, לא כלום. נכון? הלוואי כולנו נהיה ככה. אבל בדרגות של ארבעה שנכנסו לפרדס, כמו רבי עקיבא, שם כבר צריך עוד יותר. עוד יותר פנימיות, טהרת הנפש. ואם בפנים זה לא היה עד הסוף, אז ראינו את התוצאות. זה סיפר אלישע בנבויה בעצמו. זה סיפר אלישע בנבויה בעצמו. במסילת ישרים כותב לנו רבינו הרמח"ל בפרק א', אם תעמיק עוד בעניין, תראה כי העולם נברא לשימוש האדם. אמנם הנה עומד הוא בשיקול גדול. אם האדם נמשך אחרי העולם ומתרחק בו, הנה הוא מתקלקל ומקלקל העולם עמו. אם הוא שולט בעצמו ונדבק בבורו, משתמש מן העולם רק להיות לו לסיוע לעבודת בורו, הוא מתעלה והעולם מעלה עמו. ונסביר. הייתה לי קושיה. מה זה חשוב ממה הבא נחושת, באמת? היו היה. מי שרבינו לא רצה. והקדוש ברוך הוא מורדף כזה. אני לא מבין לא את זה ולא את זה. הלא כולנו יודעים הלכה, אם אדם גזל משהו והתיך אותו, הוא לא צריך להחזיר אותו. ושיב את הגזלה אשר גזל, אם כן שגזל ישיב, אם לא, לא, קנה זה בשינוי. כן הייתה מראה, התיחו אותה, בנו קיור, מה זה משנה למשה, מה זה הפעם? ולהפך, מה הקדוש ברוך הוא לא, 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 דווקא זה? זה לא זה, זה לא מרה. זה כבר עבר תהליך, שינוי, עיבוד. רואים מכאן רבותיי כלל גדול ועמוק. אני לא ראיתי, חיפשתי במפרשים. סרקתי את אוצר החוכמה, לא ראיתי מי שיעמוד על זה. טומאה נכנסת בחומר, רבותיי. חומר ששימש בעבר לטומאה נכנס בו, לא יעזור כלום. לא תפילות ולא הרתחות ולא הגאונות ולא ליבון. אם כלי היה טרף, טרף, הכי טרף, הצלו בו, ליבון. כי הוא לא כך פולטו. יותר, פחות, זה הגלת כלים, מה רותחים? זה דברים טרפות, טבלות. טומאה לא יוצאת לא בהרתחה ולא בהגלה. אם לקחו את המראות האלה והטיחו אותם ובנו כיור, הקדושה לא תהיה בכיור. וזה לא פליגי, לא משה רבינו ולא הקדוש ברוך הוא, כולנו לא פליגי. כי פליגי מה היה בפנים? משה רבינו חשב, עם זה אסור לעשות.
הכהן בא לחוט את הידיים בכיור, לתאר את עצמו. איך אפשר לתאר את עצמו בדבר שהוא תמה ביסודו, שהוא תעבוד ויצרים? אמר לו, אתה צודק? אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אבל כאן אתה טועה בנתונים. המראות האלה הם קודש קודשים. המראות האלה כולו רצוף אהבה מבנות ירושלים, כך אומר שיר השיר, רצוף אהבה מבנות ירושלים, כולו רצוף, פנימיוס. ורק מזה תעשה, הכיור יהיה עוד יותר קדוש. אבל אתם רואים כל הלנו פליגי, וזה אומר מסילת ישרים. אם הרשע יורד, הוא מוריד עולם מומו, פרושו הוא מכניס את הטומאה בעולם. אדם הראשון חטא, הוא הרס את העולם. כמו שהתבאר ברכות בתחילת מסילה סישור. הכניס את הרע לכל העולם, אתם זוכרים? הצדיק עולה מעלה עולם אמו. הוא מביא בהמשך המסילת ישרים, ראיה, בעניין אבני המקום שלקח יעקב אבינו, ושם מראשותיו. אמרו חולין דף צדיקה לפעמוד שני, אמר רבי יצחק, מלמד שנרצו כולם מקום אחד, והייתה כל אחד אומרת להניח צדיק ראשו. וכמו שרשי הביא שם, מרוב מריבות התאחדו כל האבנים לאבן אחת. של מסילת ישרים, מה אכפת לה? מי זה אבן? מה זה אבן? יש לה רצון, יש לה שכל, מה אכפת לה? עליי יניח הצדיק את ראשו, את כתפיו, את רגליו, מה, מה? אין שאלות כאן. בוא נגיד עכשיו אנחנו שוכבים איזה מקום, עכשיו בא הצדיק. הוא ישאל, אולי אתה מוכן לשים עליך קצת את הראש, תהיה כרת שלי? ומחילה, אולי תעשה את זה לחבר שלי. אני, זה יהיה לי קשה להירדם שאתה שם עליי את הראש. אולי תזוז על מישהו אחר, כך אנחנו נתנהג. טיפשים, טיפשים. אבנים! אין לנו אפילו ראש של אבן. האבן רוצה, למה, למה? התשובה הסביר לוצאתו, כי זה עילוי לאבן. זה תיקון של כל הבריאה. כשהאבן משמשת את הצדיק, היא עולה. בכל גשמיות יש רוחניות. זה נקרא נפש דדומם, נפש דצומח, נפש דחי, זה עולה מעלה אוי לא מימוי. לכן האבנים רבו. יש לך הוכחה לדבריי מתוך הפסוקים. וביור הדבר, התבהר בעריכות במסילת ישרים לקראת סוף הספר. וביור מידת הקדושה, פרק חבב. הנה האיש המתקדש בקדושת בורו, אפילו מעשיו הגשמיים חוזרים להיות ענייני קדושה ממש. בדרגת הקדושה, מה שאותו אדם באותה דרגה עושה, הכל זה קודש, גם החול. אצל הרשע, כמו שדיברנו, גם החול זה חול, וגם הקודש זה חול. מוריד את העולם, מוריד אוי לא מימוי. אצל הצדיק, הקודש זה קודש, אבל גם החול זה קודש. תן לך דוגמה, אתה רוצה? תן לך דוגמה. סימנך, אכילת קודשים שיתמה מצוות עשה. אמרו חז"ל, כהנים אוכלים, בעלים מתכפרים. הכהן אוכל, בולע, בפה, בבטן. זה מכפר לבעלים, למה? כי הכהן הפך להיות מזבח. הכהן בקדושתו זה בדיוק כמו מזבח. תראה אתה הפרש שבין הטהור והקדוש. יש דרגות טהרה וקדושה. מה זה טהור? תאור מעשה וחומרים אין המלא הכריח, זה דרגה יותר נמוכה. אין לו הרגשות, תאוות, יצרים, הכל, צריכים לאכול, צריכים הכל. נמצא של ידי זה יוצאים מסוג הרע שבחומריות. אין שום רע במעשה הטהור, אבל גם אין חיובי. אך הקדוש הדבק תמיד לאלוקיו ונפשו מתהלכת, כאילו מתהלך לפני השם בארצו שחיים, הוא כבר בואי למעבה. ובארצות החיים. עודנו פה בעולם הזה. איש כזה נחשב כמשכן, כמקדש וכמזבח. וכמאמרם בראשית רבה ויעל מעליו, אלוקים אהבות הם המרכבה. ומעתה, המאכל שהם אוכלים הוא כקורבן שעולה על גבי האישים.
כי ודאי שהוא נחשב לעילוי גדול אל אותם הדברים שהיו עולים על גבי המזבח. כולנו מבינים שדבר שהקריבו למזבח, הוא הגיע לדרגת קדושה מקסימלית. כיוון שהוא נקרבים לפני השכינה, וכל כך יתרון היה להם בזה, עד שהיו כל מינה מתברך, לא הדבר עצמו, אלא כל מה שאוכל. היין שהקריבו בית המקדש, תיקן את היין של כל העולם, וככה שמן וככה כול. כן, המאכל והמשתה שהאיש הקדוש אוכל, עילוי הוא למאכל ההוא ולמשתה הוא. כאילו נקרב על גבי המזבח, וזה המנהג של החסידים, שאוכלים שיריים של הצדיק, של האדמו"ר, מהסיבה הזאת. והוא העניין שאמרו בכתובות תקופי כל המביא דורון לתלמידי חכמים, כאילו הקריב ביקורים, וכן אמרו ביום העין א', ימלא גרונם של תלמידי חיים יין, היינו במקום נסחים. אין הדבר הזה חס ושולם שיהיה תלמידי חכמים לאותים אחרי השתייה, אחרי אכילה, אחרי אלכוהול, לא, לא, לא. חז ושולם, חז ושולם שמלא גרונם כמלא תגרגרן. אלא, אני קרב להם כנקרב על גבי המזבח, מילוי גרונם תחת מילוי הספלים של המזבח. ועל דרך זה כל טס משישתם שהוא מדבר העולם, אחרי אותם כבר דבוקים לקדושתו יתברך, אילו הביא יתרון לדבר זה, זה יכול להיות טס מש. וכבר הזכירו זל בניין בני המקום שלקח יעקב. אמר רבי יצחק מלמד דיביצו כולם צדיק ינרושו, כמו שראינו. כן, ראינו מכאן יסוד גדול. הקדושה נדבקת בחומר, ורחמנא ליצלן גם ההפך. רחמנא ליצלן גם ההפך. ידוע הדברים. ובגלל קוצר הזמן אני לא יכול להביא לכם עוד עובדות ועוד מקורות ועוד ראיות ועוד סיפורים. דברים מאוד מאוד עמוקים. אם כן, למדנו היום כלל גדול כאן, כלל גדול. כי האדם פועל בחומר. האדם נפשו מקושרת מהעולם העליון ביותר עד העולם התחתון ביותר. ויכול להיות מעלית עולה, ויכול להיות מעלית יורדת ומתרסקת. מתרסקת ומרסקת. זה למדנו מהמעשים של הכיור. האנשים האלה, אומר ברור עולם, הכניסו בתוך הכיור קודש קודושי, קודש קודושי. ורחמנא להפך, האבנים רבות, מי תקבל את ההשראה של הצדיק? רואים מכאן דבר עצום מאוד רבותי, בכל דבר שאדם עושה. יכול האדם באכילה שלו להיות בהמה. סופר על הבעל שם טוב, שפעם ישב בן אדם, שבת, אכל, אכל, והוא אמר כמובן לכבוד שבת קודש. השם טוב אמר, אני רואה עכשיו יושב לפניי שור ואוכל צ'ולט. זה מה ההבדל בינך לבין השור? כי אתה אמרת משהו. אני רואה את הראש שלך, אומר הקדוש, יכול להיות מה אתה אומר. הזולל. זה הכל, אכיל גסה. ויכול בן אדם הפוך. זה עוזר לי ללמוד תורה, עוזר להיות בריא. שעוזר לקבל את הקדושה, כתוב ברבינו אריזל, שבשבת אפילו הגוף נהנה מהאכילה, אפילו הנשמה נהנית מהאכילה. הכל תלוי באדם, הוא הצלם אלוקים. ולכן יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה קצת לטהר וטבר ליבנו לעבודתך, שנזכה לעשות דברים לשם פועלם, ולהכניס בכל החומר את הקדושה. אמן.